בוקר טוב, יום שני, פרשת כי תבוא, מראשית כל פרי האדמה, כתב בעל הטורים, מראשית ולא כל ראשית להשם. ראשית גנך, קודש ישראל להשם, ראשית תבואתו, ראשית ירימו חרם להשם. קטן היודע לדבר, אביו מלמדו תורה. זה רמז מקסים לזה שאדם, הראשית שלו מתחילה להיות בתורה. והוא תמוה, לא ידעתי, אם הוא לשון מדרש או לשונו זל, ובספר איתור ביקורים נדחק ולא עלה בידו. על כל פנים נראה לי שהפירוש הפשוט שמראשית שדרשו חז"ל, ולא כל ראשית, אלא דווקא משבעת המינים, לא סגי בית דרשה, דווקא למאמר ראשית מפרי, ולא כל פרי. אלא הכוכחה היא עוד לדרוש, כלומר זה לא בא להגיד רק את זה שמביא משבעת המינים, אלא הכוכחה היא עוד לדרוש, לא כל הראשית, אלא ראשית דראשית. כי ראשית דגנך תירושך ויצריך הוא תרומה. והראשית של אותו ראשית הוא ביקורים. וכן ישראל הוא ראשית של אומות העולם. קרי קודש ישראל להשם ראשית תבואתו. וראשית של אותו ראשית הם תינוקות של בית רבן. והם במקום ביקורים. ובזה התיישבו לי איזה שהם דקדוקים. אחד, אחרי פרשת וידוי מעשר כתיב, היום הזה השם מצווך, השם אלוקיך מצווך. הוא פירש רש"י, והוא מהספרי, בת קול מברכו. הבאת ביקורים היום, תזכה לשנה הבאה. וקשה, מה שהייחוד הביקורים? אחא, הרי הסיום היה מוידוי מעשר נסתלק. ועוד מה ידמר בוידוי השקיפה, וברך את עמך ישראל בבנים ובבנות, ואת האדמה בפירות? מה עניין בנים ובנות לכאן? הלא אסר בשביל שתתעשר. גם יש לדקדק כי תחלה לאסר, מה לשון כליה, הרי עוד לא התחיל עדיין לאסר. אך יצדק לפי ענן, דאף על פי דמה הייתי ביקורים בכל שנה, בכל מקום אינם ראשית דראשית, עד שיפריש ראשית גנות תרומה ומעשר, שאז מתברר למפרע שהביקורים הם ראשית דראשית. והיינו כי תחלה, כי הביקורים הוא ההתחלה ותלוי ועומד עד גמר הפרשת המעשר. ומכיוון שהתוודה על מעשרותיו כראוי, ונעשה ביקורים מפרע ראשית דראשית, ראוי להתפלל על הבנים ראשית דראשית דם קדוש. ושוב, בת קול מברך, הבאת הביקורים היום על ידי וידוי מעשר, תזכה לשנה הבאה. וכתב שוב בעל הטורים, הוא מתייחס לנקודה הזאת שהבנים יקדיש להשם ללמדם תורה, כי ישראל נקראים ראשית תבואתו, והבנים ראשית דראשית. וכבר כתבתי, זה בדרשה הקודמת, דלכן בסוף הפרשה כתוב, וברך את עמך בבנים ובבנות, ואת האדמה בפירות. ובבנים ובנות, מה דחר שמיו? מי דיבר שם על בנים ובנות? אלא על כוכחה שבכלל הביקורים של ראשית פרי האדמה, הם גם בני אל חי לגדלם בתורה. ואמר, ושמתה בתנה, כתב בעל הטורים תנה בגימטריה 60, לרמז ביקורים אחד מ-60. ויש לדייק דבל למימר בכלי, יהיה גם כן גימטריה 60, למה דווקא תנה? אלא לרמז על ברכת הבנים, תנה עם שתי נקודות סגול עולה 120. בזכות שקידש אותם כביקורים, יחיו תרומה של עולם. כי אחד מחמישים של 6,000 שנים הוא 120, ואותיות תנא, תתא לפויות, כי בן 10 יכניסהו למשנה, הוא מתגדל ועולה עד שיהיה בן 50, שהוא הנון של תנא, אז יהיה ראוי להושיבו בסנהדרין. נו נו. ואמרתי שמכיוון שמקריבים ראשית מן הכל, ראוי להקדיש ראשית מבחר הבריאה, והוא ראשית זמן השנה. והם ימי התשובה בראשית השנה. וצב חשוב כי השנה הוא שינון ד' צמם ימים מקודשים 50 שבתות ושבע ימים נשארו ראש צדיק זין. אחד מ-40 הם שבעת ימי התשובה עדיין. ולבד יום אחד של ראש השנה ואחד יום הכיפורים ואחד שבת, נשארו שבעה ימים שהם הראשית של ראשית השנה. ולכן ימי התשובה הם באמת צריכים להיות קודש להשם. זה אולי הסיבה מדוע בנתיב מהיר היה מקובל. שלמרות שלומדים לימודי חול, בסרט אמן תשובה, לומדים לימודי קודש בלבד. ובאת אל הכהן אשר יהיה בימים, האם ידעו אמר חזק, כי בשביל הכהנים השופטים שאינם הגונים, נחרב הבית.
לכן מרמז כל פעם אשר יהיה בימים מהם ראשי תיבות איבה, כמו איכה ישבה בדד העיר. ומראש השנה תהיה באחרונה, כמו סופי תיבות אשר יהיה בימים מהם. סופי תיבות מראש השנה. מעין מה שכתבתי פרשת כי תישא, על הפסוק שרו מהר מן הדרך. וואו. בסדר גמור, בשורות טובות, יום טוב.